יסעור, ערב טוב. ערב טוב. ויניב, יניב ויסני, שהוא מהצופים והוא ישראלי, לא ארצות הברית, לא כלום, ישראלי. ארץ ישראל. בעצם באת גם ללוות אותה, וגם לספר על הקשר שלך ויהודה הצעיר. עכשיו נאמר שהדבר החשוב הוא שהקורס השנתי של יהודה הצעיר בישראל, יהודה הצעיר זו תנועת הנוער בחסות ארגון נשות הדסה, זו התנועה הוותיקה ביותר בארצות הברית, הציונית בארצות הברית, שנוסדה בשנת 1909. ויהודה הצעיר, יש לה קורסים כאן בארץ של שנה, ואז אתן מגיעות ומגיעים, נכון, לארץ, ועושים מה? אנחנו מתנדבים ולוקחות גם כיתות. כן, עושים שיעורים, סתם מסתובבים בארץ. ואתם בעצם אחרי תיכון? כן. בארצות הברית? כן. את מקנדה? קנדה, זה לא ארצות הברית, אבל זה צפון אמריקה, מה שנקרא. נכון. נורת' אמריקה. ואת אני מפלורידה. פלורידה. קרוב למיימי. קרוב למיימי, וכל האנשים המבוגרים שם, נכון? כן, הרבה מבוגרים יהודים. יש שם גם הרבה תנינים. כן, תנינים, הכל, ים יפה. כן. ומזג אוויר מאוד דומה לישראל. כן, חם מאוד. וקנדה קר, לא? נכון, זה לא ממש כמו בארץ. לא. באיזה מקום את בקנדה? קוראים לזה קלגרי. או, קלגרי. זה בצד איפה שוונקובר, קרוב לשם. ושם קר. נכון, יש לנו שלג רוב השנה. ופעם קראתי שיש שם גם הרבה נפט. נפט? תעשיית נפט יש שם. לא? לא מכיר? כן, יש. אויל. אויל ריפיינריז. נכון, כן. אוקיי. כן, יש שם. יניב, מה הקשר שלך ליהודה הצעיר? אז אני בעצם עושה שנת שירות דרך הצופים. בגרעין שקוראים לו גרעין עתיד, שהוא עובד דרך שותפות עתיד. שותפות עתיד זה שותפות של שלוש תנועות, תנועת הצופים, תנועת יהודה הצעיר בארצות הברית, ותנועת FZY, Federation of Zionists Youth באנגליה. הן תנועות אחיות, שביניהם, השותפות שביניהם נקראת שותפות עתיד, שהיא בעצם מוציאה פרויקטים משותפים לשלושת התנועות, במטרה לאחד בין בני נוער. אחת התוכניות שהיא מוציאה זה באמת האירקורס, תוכנית הקורס השנתי. מה שאני עושה, אני גר בבת ים במשך כל השנה, אנחנו מתנדבים הרבה מאוד בעיר, מבחינה קהילתית, בלי קשר לתוכנית עצמה, וחוץ מזה אנחנו גרים עם אמריקאים, אני בדירה עם עוד 6 בנים אמריקאים, בנים עם בנים, בנות עם בנות, מעבירים להם הפעלות, פעולות, טיולים, מראים להם את ישראל דרך עיניים של בן נוער בגילם, מלמדים אותם קצת על מה בעצם קורה בארץ, הכרת הארץ דרך הרגליים, וזהו, והם בעצם כל 3 חודשים משנים את המקום שלהם, ואנחנו נשארים בבת ים ומכירים ככה את כל ה-250 חבר'ה שנמצאים בארץ. כלומר, ביהודה הצעיר השנתי יש 250, נכון? בנים ובנות? כן, אבל 3 קבוצות וכל אחד במקום שונה. נכון. כן. בחלק שלנו, שאנחנו גרים בבת ים, יש לנו 80, בערך 80 אנשים, וגם בערד יש בערך אותו דבר, וגם בירושלים. ירושלים זה נדמה לי בסיס האם, נכון? המקום המרכזי, ירושלים. נכון? אפשר להגיד שכן, ההנהלה של יהודה הצעיר. כן. אבל מה אתם עושות בבת ים? אנחנו גרים שם קומונה? בדירות, מפוזרות בבת ים, ופעמיים בשבוע אנחנו מתנדבות, כל אחד במקום שונה. איפה? אני 3 פעמים בשבוע. איפה? באיזה מקום? אני מתנדבת בבית חולים בתל אביב, קוראים לזה בית חולים רעות. זה שיקום כזה, ריבליטציה תאונת רחוב ופצועות. וזה קשה, ובחרת בזה? כי רצית. אני בחרתי את זה, כן, רציתי. מדוע? מה הייתה הסיבה שבחרת דווקא בזה? לא יודעת, אני ממש רציתי לעשות משהו שאני אעזור שם בסוף היום וארגיש ממש לב מלא. ואני כן, זה כן ככה, וכל יום אני הולכת לשם ואני ממש שמחה להיות שם. לפעמים זה קשה, אבל it's so worth it. זה שווה, נכון, ממש שווה. כן.
ושני, מה? אני מתנדבת בחוות סוסים, כי אני רכבתי על פה בבת ים? יש חוות סוסים? לא, אני הולכת לרשפון. אוקיי. פעמיים בשבוע, להתנדב. כי אני רכבתי על סוסים בבית, אז התוכנית שלי עזרה לי למצוא את זה, ואני רוכבת שם ועובדת עם הסוסים גם. עובדת עם הסוסים, זה אומר מנקה אותם, מברישה אותם, כן, מנקה, כל הדברים, כן? מטפלת, מוציאה אותם. ומה התחושה הזאת של רוכבים על סוס? יש בזה משהו מאוד מיוחד. כן, זה כיף, אני עושה הרבה תחרויות. גם תחרויות יש? לא פה, בארצות הברית עשיתי הרבה. מה, כג'וקי כזה? של קפיצות. של קפיצות? כן. איזה גובה קופץ הסוס? הסוסים הטובים יכולים, אני לא יודעת, במטר. כן. בפיט. בפיט? זה כמו 5-6 פיט. אני עושה אולי 4. שזה הרבה. זה די גדול, כן. וכן, זה כיף. כן. ויש לך מדריך או מדריכה? כן, יש לי מדריכה פה ואחת בארצות הברית שרכבתי איתה להרבה שנים. כן. אוקיי, מחוץ לדברים האלה מה אתם עושות? גם לקחות כיתות פעמיים בשבוע. כיתות מה? ללימוד עברית או... כן, אנחנו כולנו עושים אולפן. יש 6 כיתות שונות, אז אנחנו בשלב הכי גבוה, ואז יש מ-1 ל-6, ואז אנחנו גם עושים ציונות. אוקיי. ואנחנו עושים כל יום ראשון, כמו היום, יש לנו שיעורים להמון שעות. של מה? להרבה זמן, כל היום. כן, יש לנו שעתיים בשביל אולפן, שעתיים בשביל ציונות, ואז יש שכולם, הם בחרו משהו אחר מיוחד, אז שנינו עושים ערבית גם, אנחנו לומדים ערבית. באמת? כן, זה מאוד מעניין. זה מעניין. נכון, זה מעניין. קשה, אבל זה מעניין. זה קשה יותר מהעברית? כן, כי אנחנו כבר מכירות, כמו אנחנו יודעות לדבר קצת עברית מההורים שלנו, ערבית זה דבר חדש. נכון. מה למדתם על ציונות בכלל? מה לומדים בציונות? על כל העליות לארץ. עכשיו, כן, אז הרבה היסטוריה של ישראל, כל הסוגי ציונות. ואז פעם בשבוע אנחנו יושבים בכיתה ולומדים, ואז פעם בשבוע, ביום חמישי, אנחנו יוצאים לאיזה סיור. אז עכשיו היינו בהר הרצל, שבוע שעבר, וראינו את כל הדברים שם, ואז לפעמים אנחנו עושים מסלולים ומטיילים במקומות בארץ מיוחדות. איזה מקום הכי אהבתם עד עכשיו? שעשינו בסיור? כן, שראיתם בישראל. איזה מקום הכי אהבתם? בכל ישראל? כן. אני לא הלכתי בסיור, הלכתי עם החברה שלי לים המלח. ים המלח? הכי אהבתי את זה. כן, חבל שלא זכינו. כן, חבל. שיבת פלאי עולם. פעם באה. מה כל כך יפה בים המלח? תסבירי כדי נראה את החוויה הזאת. זה כל כך מעניין, אין מקום כזה בעולם שעם צפים. שצפים עליו. כן, צפים. בגלל המלח. כן. אז צפת על המים ואהבת את זה מאוד. אהבתי מאוד, גם את החול, את הבוץ. את הבוץ ששמים על הגוף. אוקיי. נכון, זה ממש כן, טוב. כן, חוויה מעניינת. וגם את את ים המלח? כן, הייתי בים המלח, אבל אני אוהבת להיות שם, זה ממש נחמד, אבל זה שורף לי קצת להיות. אוקיי, אז איזה מקום את אוהבת יותר? אני נורא אוהבת עין גדי. תמיד אהבתי את זה, להיות שם ולטייל שם. וגם עשינו, אני וכמה חברים, אנחנו יצאנו בעצמנו לאיזה טיול בצפון. נחל יהודיה. נחל יהודיה, כן, נכון? וזה היה ממש נחמד, אז ישנו שם וטיילנו והיינו בכנרת. זה המקום נראה לי. הכנרת אני הכי אוהבת. זהו. אז שירי רחל צריך להראות להם על הכנרת. מה זה? זה רחל, הזמרת הלאומית. כן. טוב, בסדר, אז יש לנו כבר משימה בשבילך, יניב, תכיר להם את השירים של רחל. עלינו. וגם את השיר של עין גדי, עין גדי, עין גדי. אוקיי, אז עכשיו דיברנו על ציונות קצת, אז אמרתם שלמדתם על העליות, אבל איזה תמונה מצטיירת לכם, איזה תמונה יש לכם בראש שאתם רואות את ישראל? מה שחשבתם כשהייתם בחוץ לארץ? מה שסיפרו לכם ההורים? נראה לי זה שונה קצת, אז כל החיים שלי באתי לפה בקיץ עם המשפחה שלי. אין הרבה כאלו. בתוכנית שלי רוב האנשים הם אמריקאים או קנדים שאין להם קשר כמונו לארץ. כאילו, המשפחה לא כזה קשור לארץ. אבל
זה שונה להיות פה עם המשפחה וזה, ולראות אנשים פה ולבוא לבד לפה ולחיות לבד בארץ ולטייל לבד